יש משהו בחודש אדר שהוא פלאי, פשוט פלאי. חודש אדר שאנחנו מכירים זה פורים, מרדכי ואסתר, לילדים הייתה אהורה, בשמחה, בססון בעיקר. וחשוב להזכיר שזה מי שנכנס אדר. מפוש מי שנכנס אדר. המלחמה בין העמלקים, אמן וחבריו, כל הרשעים עם עם ישראל, הייתה ביוד ג' אדר. עד יוד ג' אדר, אתה לא יודע מי נצח. אנחנו הם, במיוחד שהם הרוב. אבל מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. עוד לפני שהם מנצחים, ניגשים למלחמה, להתמודדות, בתוך שמחה, בתוך אמונה. איך? עוד לא ניצחת. התשובה היא, השם ממנו, השם איתנו, אל תיראום, כך התורה אומרת, השם איתך, תזכור שהשם איתך. כל אחד, כל אחת צריכה לזכור, השם איתך. צריך להזכיר את זה כל הזמן. כתוב בירושלמי, יש שלוש פסוקים, כדאי לומר אותם כל הזמן. שימו לב, אדוני צבאות עמנו, משגב לנו, אלוהי יעקב סלע. אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. גם אם לא אומרים אותם כל הזמן, לחשוב אותם כל הזמן. השם צבאות עמנו, משגב לנו. ממילא, השם צבאות אשרי אדם בוטח בך. והעיקר, מתוך כך, השם הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. תזכרו, תזכרו תמיד. במיוחד שאת השם הזה, של השם צבאות, חידשה חנה. זה לא זמן להאריך, להסביר למה דווקא היא. תתבוננו, תבינו למה דווקא אישה יכולה לחדש את השם הפלאי הזה, שקשור בתובנה שהשם איתנו אל תיראום. חזקו ואמצו.